שלום, קוראים לי אופיר עברי, אני פה במטע חרובים ליד בית חשמונאי. מה שאני רוצה היום שנראה זה את ההבדלים בין אדמה בריאה לאדמה חולה, ושנחשוב קצת על מה זה אומר ונבין. פה ליד המטע נמצא שדה חרוש ששייך פה לאחד המושבים באזור, זה בעצם ניסוי יפה להסתכל על ההבדלים בין שני האדמות האלה ואיך הן מתנהגות ומה קורה בהן. אז נתחיל פה מהמטע חרובים, וכמו שאתם יכולים לראות יש פה עשבייה יפה מסביב, הרבה דגנים. זה צמחייה שהיא שלב מתקדם של המערכת האקולוגית, מעידה על בריאות, על יציבות. אנחנו לא רואים פה את האדמה בין הצמחייה, גם הצמחייה מתה שנשארה פה משנה שעברה, וגם הצמחייה החדשה שהתחילה לעלות עכשיו אחרי הגשם. קרקע פה חיה, יש בה בקטריות, יש בה מיקרואורגניזמים, חפרפרות, פטריות צומחות פה. זה ממש כל חתיכה של אדמה פה היא בעצם עיר מלאה בחיים. והאיכות של זה שהאדמה יכולה גם להחזיק הרבה יותר מים, יכולה להחזיק נוטריאנטים, כל מיני דברים שבעצם הצמחים יוצרים, ערכים תזונתיים שנשמרים באדמה. ויציבה, היא לא נסחפת, היא יכולה לרדת פה מבול, והאדמה הזאת רק תספח ותספח ותספח עוד מים. והצמחים ייהנו מהמים האלה ויוכלו להשתמש בהם לאט לאט. אז ממש אפשר לראות פה שזאת מערכת טובה ובריאה. יש פה גם צמחים רב שנתיים שעולים מחדש כל שנה. הלוף. אנחנו נמשיך עכשיו לכיוון השדה ונראה מה קורה שם ואת התופעות שלו. היום רוב השטחים בעצם הם שטחים חקלאיים מעובדים, רובם בשיטות קונבנציונליות שמשתמשות בכמה חרישים בשנה, ריסוסים, דשן כימי, וכבר פה ליד השדה, אפילו לפני שהגענו לאיפה שעבר הטרקטור, כבר אפשר לראות שרואים את האדמה בעצם. זאת אדמה שבעצם נשטפת מלמעלה מהשדה ויורדת במדרון. ממש בעצם מה שקורה, בגלל שהשדה נחרש ורוסס, אז החיים בו מתים. אין שום דבר שמחזיק את האדמה, והיא בעצם נסחפת עם המים, ממש הופכת לעפר ונסחפת, וזאת אדמה טובה, אדמה פוריה שנשטפת מלמעלה מהשדה, והחקלאי מאבד אותה. היא בעצם נשטפת למטה לנחלים, או במקרה הזה לתעלות ניקוז, ביחד גם עם הדשנים שהוא הוסיף והריסוסים. אפשר לראות פה התחתרויות חזקות מאוד של המים, שלוקחים את האדמה ומשאירים בעצם רק את האבנים הכבדות. כל האדמה נסחפת למטה, והשדה נשאר מלא באבנים. נראה ככה בהרבה מאוד מקומות בארץ ובעולם, זו תופעה ידועה ומוכרת. אפשר לראות פה את הקו שבו הצמחייה רוססה. רואים, הריסוס פה פגע בחצי הימני ובחצי השמאלי לא הגיע. בעצם כל השדה הזה מרוסס בקוטלי עשבים ואולי גם בקוטלי
פטריות למיניהם. האדמה הזאת היא, אפשר להגיד, מתה. לא רק שככה, יכולת החזקת מים שלה הרבה פחות גבוה. גם בגלל שהשמש קופחת עליה מהרגע שהיא יוצאת, והרוח מעדה את כל המים, והשכבה העליונה ממש נהיית קשה ויבשה. השדה הזה יצטרך השקיה ויצטרך דישון, והצמחים שיגדלו בו יהיו חלשים, לכן הם יצטרכו גם הדברה נגד מזיקים, עוד חומרים כימיים. וכל הדברים האלה בעצם נשטפים למטה במורד הגבעה. בסוף הם מגיעים גם למי השתייה שלנו. כבר מתי זה היה? 2012 בקורס חקלאות אורגנית. אחד הפרופסורים הסביר שהבעיה במים בישראל היא לא שהמים נגמרים, אלא שהמים מזוהמים. רוב הבארות שלנו בארץ היום מלאים בדשנים כימיים וחומרי הדברה, ולכן הם בעצם לא ראויים לשימוש. כל הקמפיין של ישראל מתייבשת היה צריך להיות ישראל מזדהמת, אם הם היו קצת יותר כנים איתנו, הרשויות. אפשר לראות שהצמחייה שמתחת לשדה, במורד הזרם, בעצם מגדלת צמחים שמעידים על מצוקה. יש פה גדילנים, יש פה חרדל שמעיד על אדמה שניזוקה. הם בעצם באים לשפר ולתקן את האדמה הפגועה, ולכן הם צומחים ולא העשבייה שראינו מקודם. וככל שיורדים באמת המצב יותר גרוע. אפשר לראות עוד איך האדמה הטובה, הפוריה, החרסית מהשדה, פשוט בורחת. הכל מגיע למטה, יוצא מהשטח של החקלאי, הוא נשאר רק עם אבנים. כנראה שבעוד כמה דורות בשיטה הזאת השדה הזה יצא מכלל שימוש. לי זה מאוד עצוב, כי אני מתכנן לחיות פה עוד כמה שנים, ותקווה שגם יהיו לי ילדים שיחיו פה ויגדלו. השדה הזה לא יוכל לשמש אותם בעוד כמה שנים. הוא יעבור המלחה וזיהום כל כך קשה שהוא יצטרך להינטש. אלה בעיות חמורות מאוד שקשה להבחין בהם, כי הם דברים שקורים לאורך זמן, ובסופו של דבר על החקלאי יש לחצים לייצר ולייצר כמויות, וזה מה שקורה, ככה זה נראה. אז זה ממש המאחורי הקלעים של תעשיית המזון, מה שאנחנו רואים כרגע. בנימה חיובית זאת, אני אלך באמת למקום קצת יותר אופטימי ויגיד שאפשר אחרת. יש שיטות שהן הרבה יותר בריאות לאדמה ואפילו משפרות את האיכות של האדמה משנה לשנה. שיטות שעובדות קצת יותר לפי העיקרון של הטבע, להשאיר צמחייה כל השנה על השדה, לעשות חקלאות שהיא מעורבת, שיש בה גם עצים וגם צמחייה חד שנתית, שימוש בדשנים אורגניים והפחתה בריסוסים, אולי אפילו אי שימוש בכלל בריסוסים. הדברים האלה קיימים בעולם והם נעשים. יש מדינות שכבר הפכו להיות אורגניות לגמרי, ובעצם כל החקלאות שם היא חקלאות אורגנית. ואני מקווה שנוכל לעבור למערכות חקלאות שנראות קצת יותר ככה, וקצת פחות כמו השדה המסכן שראינו מקודם.
אלה האדמות שלנו, אדמות של מדינת ישראל, אדמות ששייכות לנו, יהיו שייכות לילדים שלנו. חשוב שנשמור עליהם.